אוקיי, פעם הקודמת עשינו כמה דברים, דיברנו על חיזוי ליניארי אופטימלי לתהליכים רגולריים. אמרנו שאם יש לנו תהליך שניתן, שהספקטרום שלו ניתן להצגה על פי הגדרה של תהליך רגולרי באמצעות פירוק ספקטרלי, אז למצוא את החזאי הליניארי האופטימלי זה סך הכל דבר די פשוט. מה שעושים זה לוקחים את הרכיב מינימום פאזה בייצוג הספקטרלי, והחזאי הליניארי האופטימלי הוא 1 פחות 1 חלקי המסנן הזה. ראינו כמה דוגמאות איך הדבר הזה מתנהג, תהליך אוטורגרסיבי, תהליך מובינג אברג', איזשהו תהליך עם מבנה יותר כללי, מה קורה כשיש אפס בדיוק על מעגל היחידה, צריך לטפל בזה יותר בעדינות. קיבלתם על זה יותר פרטים בתרגיל הכיתה. בהמשך השיעור הקודם דיברנו על נוסחה שקושרת את ספקטרום התהליך סטציונרי ישירות ל וריאנס תהליך החידוש, או לווריאנס שגיאת החיזוי הליניארי האופטימלי. הוכחנו אותה בשלב ראשון רק לתהליכים רגולריים. היום אנחנו נראה, בעצם עשינו חצי הוכחה לתהליכים יותר כלליים, הוכחנו אי שוויון בכיוון אחד, היום אנחנו נוכיח את האי שוויון בכיוון ההפוך, ולכן יהיה שוויון גם לתהליכים שהם לאו דווקא רגולריים, אבל לפני זה נצטרך להכיר עוד איזשהו כלי, עוד איזושהי תוצאה בסיסית שנקראת פירוק וולד, שבה אנחנו נעסוק היום רוב השיעור. ומתוך הנוסחה הזאת נגזר בעצם התנאי, אם אנחנו כבר מקבלים לרגע את ההנחה, את האמונה שהנוסחה הזאת נכונה גם באופן כללי, לאו דווקא לתהליך רגולרי, מתי, תשובה לשאלה העקרונית, מתי אפשר לעשות לתהליך נתון חיזוי מושלם, עם שגיאת חיזוי אפס או שואפת לאפס, ומתי לא. והתשובה ניתנת על ידי התנאי הזה, שהוא שקול לתנאי הזה, נקרא תנאי פאלי ווינר, שאומר שאינטגרל של לוג הספקטרום צריך להיות סופי. וראינו מתי זה קורה באופן בסיסי. זה קורה כאשר הספקטרום הוא צריך להתאפס באיזשהו מקום, אבל לא מספיק שהוא יתאפס בנקודה אחת. כן? ראינו שיש אפס פשוט על מעגל היחידה, ואז גם הספקטרום יתאפס, עדיין ישנה שגיאת חיזוי. אותה דוגמה של moving average מסדר ראשון עם אפס על מעגל היחידה. אבל אם הספקטרום יתאפס על אינטרוול, אז זה כבר כן קורה, כמו שקורה כאשר דוגמים תהליך מוגבל סרט מעל קצב נייקוויסט, בתור דוגמה. אז זה בערך הנקודה שעצרנו. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה שני דברים. ראשית כל, לדבר טיפה יותר בהרחבה על המונח, מה קורה כשהתנאי הזה לא מתקיים, כלומר שהתהליך ניתן לחיזוי מושלם. ואחר כך להציג תוצאה חשובה ובסיסית שאני מדברת על פירוק וולד, נקראת פירוק וולד, והיא בעצם מציגה כל תהליך כללי כסכום של תהליך רגולרי ועוד תהליך שניתן לחיזוי מושלם. אז אנחנו נראה בהמשך השיעור. אז לפני זה כמה מילים על תהליכים שניתנים לחיזוי מושלם. בספר של פאפוליס הם נקראים predictable. בספרים אחרים, כמו הספר של פורט, הספר של דוב וכדומה, קוראים להם deterministic processes. אז
אני אעמוד על עוד כמה הבדלים במינוח בין שני הספרים בהמשך. אני בכוונה לא משתמש במונח הזה כי הוא עלול להטעות. בכל זאת מדובר על תהליך שיש בו איזושהי אקראיות. אומרים תהליך דטרמיניסטי, אז אנחנו ישר חושבים על תהליך שבו אין שום אקראיות, שזה פשוט סיגנל נתון. אז אני אצמד בכל זאת למונח predictable process, למרות שהוא קצת פחות מקובל, ובעברית תהליך שניתן לחיזוי מושלם. מה זה תהליך שניתן לחיזוי מושלם? זה תהליך שעבורו קיים חזאי ליניארי, ששווה בדיוק לתהליך בזמן N. שווה במובן מין סקוורד ארור. זאת אומרת, שגיאת החיזוי הריבועית הממוצעת של החזאי הזה היא ממש אפס. כן, זה ההגדרה החזקה של תהליך שניתן לחיזוי מושלם. אנחנו עוד מעט נזכיר גם הגדרה קצת יותר חלשה. אז הנה דוגמה מאוד פשוטה. עוד סינוסי, וכדי שזה יהיה סטציונרי עם פאזה אקראית, כן? תהליך מהצורה X של N שווה לאיזושהי שהוא A יכול להיות אקראי או דטרמיניסטי, זה לא משנה. קוסינוס אומגה 0N ועוד פי, כאשר פי זה משתנה אקראי יוניפורמי מפולג מ-0 עד 2 פאי, כדי שיהיה סטציונרי. ניתן לחיזוי מושלם, חיזוי ליניארי מושלם, על ידי חזאי מסדר, יש למישהו ניחוש מאיזה סדר? סדר שני. כן, עוד סינוסי מקיים את משוואת ההפרשים, שני xn קוסינוס אומגה 0 פחות xn מינוס 1. מקיים אותה בדיוק נמרץ, ולכן הנה אגף ימין, זה בדיוק החזאי שלי מסדר שני. ותנאי התחלה הוא קשור לפאזה ההתחלתית, אבל זה הכל. באופן קצת יותר כללי, מה קורה אם יש לי תהליך שהוא סכום של אותות סינוסים, סכום סופי של אותות סינוסים, כל אחד עם הפאזה שלו, פאזות בלתי תלויות מפולגות אחיד בין 0 ל-2 פאי, איך אני, איזה חזאי אני צריך עכשיו? מאיזה סדר? סליחה? יכול להיות שאפשר K בלוד 1, אני יודע שאפשר חזאי מסדר 2K. ניתן לחיזוי ליניארי מושלם על ידי חזאי מסדר 2K. איך אני אבנה את החזאי? אז אני אבנה אותו בצורה מאוד פשוטה. מה שאני רוצה זה שמסנן השגיאה לא יעביר אף אחד מהתדרים, סליחה, לא אומגה 0i, אומגה i, מצטער, כל אחד בתדר אחר, אחרת זה לא כל כך מעניין. כל אחד בתדר אחר. אני רוצה שמסנן השגיאה לא יעביר אף אחד מהתדרים. אז מסנן השגיאה זה 1 פחות מסנן החיזוי, או מסנן החיזוי זה 1 פחות מסנן השגיאה. אז אם אני אקח את מסנן השגיאה להיות מכפלה של מסננים מסדר ראשון, שלכל אחד יש 0
בתדר אומגה I, וכדי שזה יהיה ממשי אני אכפיל בצמוד גם, כשהמקדמים יהיו ממשיים אני נותן גם את הצמוד. אז מסנן השגיאה, אף אחד מהסינוסים האלה בתדרים אומגה I לא עובר אותו, כל אחד בגלל אפס במקום אחר, ולכן מסנן החיזוי הוא אחד פחות מסנן השגיאה, ורואים שזה מסנן חיזוי לגיטימי, משום שהאיבר החופשי במכפלה הזאת הוא אחד, ושמתבטל עם האחד הזה. כלומר, יש פה רק חזקות שליליות ממש של Z. אז זה חזאי לגיטימי. אז אולי זה לא החזאי האופטימלי, אולי אפשר להסתפק בסדר יותר נמוך, בכל מיני מקרים, אבל זה בהחלט חזאי אפשרי. אפשר כמובן להרחיב את הרעיון הזה עבור אוסף בר מניה של אותות סינוסיים, כלומר אין סוף אותות סינוסיים. סליחה? את השורה הקודמת? כן, אני אומר, יש לי מסנן השגיאה, אפסילון של Z, זה, נכון? עכשיו, מתי החיזוי הוא מושלם? החיזוי הוא מושלם כאשר התפוקה של מסנן השגיאה היא אפס, לא עובר דרכו כלום, נכון? עכשיו, אם זה יהיה מסנן השגיאה, אז אף אחד מהאותות הסינוסיים שלי לא יעבור אותו. יש לו אפס בכל אחד מהתדרים. ולכן גם הסכום, בגלל הליניאריות, לא יעבור את המסנן. זאת אומרת, התגובה של מסנן השגיאה לסכום של אותות סינוסים בתדרים אומגה I היא תגובה אפס, ואז חיזוי הוא מושלם. מסנן החיזוי הוא אחד פחות מסנן השגיאה. עכשיו, את הרעיון כמובן ניתן להרחיב לסכום אינסופי של אותות סינוסים. אז במקרה הזה כבר אין לי חזאי מסדר סופי, אבל אני יכול להתקרב כמה שאני רק רוצה על ידי הרעיון הזה. זאת אומרת, אני בוחר, אני בונה סדרה של חזאים מסדרים הולכים וגדלים שמטפלים קודם כל באמפליטודות הגדולות, כן? עכשיו, אם האספק של האות הזה סופי וזאת ההנחה, אז ברור שסכום של AI בריבוע צריך להיות סופי. אז אותם סינוסים שלא טיפלתי בהם, אז הם הזנב של הטור הזה, אז איזו שגיאה שהולכת לאפס. זאת אומרת, אני יכול להתקרב כמה שאני רק רוצה בשגיאה אפס. זאת אומרת, אין לי חזאי אחד, אבל יש לי סדרת חזאים מסדר הולך וגדל. אז למשל, כל אות מחזורי, אות מחזורי זה מקרה פרטי של זה, כאשר האומגה I הן כפולות של איזשהו תדר יסודי. אומגה I זה I כפול איזשהו אומגה 0. אז זה די מסבר את ההיגיון שאות מחזורי יהיה ניתן לחיזוי מושלם. עכשיו, אם אנחנו כבר מדברים על סיטואציות שבהן ודרך אגב, לפני שאני ממשיך הלאה, תשימו לב שבכל הדוגמאות האלה של סינוס בודד, מספר סופי של אותות סינוסים ואפילו מספר בר מניה, התנאי של פאלי ווינר ממשיך להתקיים, משום שהספקטרום של תהליך מהסוג הזה מתאפס פרט לסט בדיד של נקודות אומגה I. אמנם גם כשזה אין סופי, המידה של הסט הזה היא מידה אפס, כי זה סט בר מניה, זה לא רצף של תדרים. ולכן תנאי פאלי ווינר מתקיים. מה שאני אומר זה שבכל הדוגמאות האלה, אפילו בדוגמה הזאת שיש לי אינסוף סינוסים, אז איך נראה הספקטרום? הספקטרום הוא אוסף של דלתות,
אפילו יכול להיות מספר אינסופי של דלתות, אבל אם מסתכלים על אוסף התדרים שעבורם הספקטרום הוא ממש חיובי, אם אני עושה אינטגרציה של אוסף האומגות שעבורם הספקטרום הוא חיובי, הסט הזה שווה לאפס. האינטגרל של זה שווה לאפס. כן? וברור שיהיו אינטרוולים, מוכרחים להיות אינטרוולים, גם כשיש אינסוף סינוסים כאלה שבהם הספקטרום מתאפס. כן? אי אפשר למלא אינטרוול עם מספר אפילו אינסופי של סינוסים. ולכן תנאי פאלי ווינר מתקיים. הספקטרום מתאפס על לפחות אינטרוול אחד. אז לכן זה מתאים מבחינת תנאי פאלי ווינר. עכשיו ראינו עוד, האם אלה האותות היחידים שהם ניתנים לחיזוי מושלם? אז ראינו כבר שלא. ראינו שלמשל תהליכים מוגבלי סרט, הדגמנו לפחות, שאם דוגמים אותם מעל קצב נייקוויסט, אז אפשר לחזות אותם בצורה מושלמת. אמנם לא על ידי חזה אחד מסדר אינסופי, סדרה אחת של אלפות, אבל מה שלפחות אפשר לעשות זה לקחת סדרת חזאים מסדר עולה ולקבל שהשגיאה הריבועית הולכת לאפס. כלומר, לדבר על מצב שבו יש לי חזאי מסדר K, שזה סכום של I שווה 1 עד K, עם איזה שהם מקדמים אלפא שהם אולי גם כן תלויים ב-K, xn מינוס i, ואם אני מסתכל על הלימט אין דה מין של xk, k הולך לאינסוף, אז זה שווה במובן מין סקוור ל-x האמיתי. כלומר, זה נקרא חיזוי מושלם במובן של לימט אין דה מין. לא חזאי מסדר סופי, אבל גבול של חזאים מסדר הולך וגדל. מה שזה אומר, זה בדיוק הסטייטמנט הבא, שסכום מ-i שווה 1 עד k, ה-x האמיתי פחות ה-x החזוי מסדר k. אם לוקחים את k לאינסוף, אז ההפרש הולך לאפס. השגיאה הריבועית ביניהם הולכת לאפס, שזה xk כובע n בהינתן n מינוס 1. אז ראינו, הדגמנו לפני כמה שיעורים שתהליכים מוגבלי סרט, מה שהדגמנו בצורה מפורטת זה כאשר דוגמים לפחות פי 3 יותר מהר מקצב נייקוויסט, הראינו סדרה ספציפית של אלפות, של מקדמי חיזוי, אפילו בלי להתאמץ לעשות את האופטימיזציה, הסתפקנו בזה שהשגיאה שואפת לאפס, אני לא אמרתי בקצב הכי מהר שאפשר. בקצב הכי מהר שאפשרי תלוי בסטטיסטיקה מסדר שני של התהליך, בעוד שהמקדמים האלה היו אוניברסליים, לא היו תלויים בסטטיסטיקה של התהליך. וגם זה, גם תהליכים מהסוג הזה, מבחינתנו, תהליכים אנחנו קוראים להם תהליכים שניתנים לחיזוי מושלם. זאת אומרת, בניגוד לסינוס בודד או מספר סופי של אותות סינוסים, ששם יש לי אפילו חזאי מסדר סופי שנותן שגיאה בדיוק אפס, אז פה יש משהו טיפה יותר חלש, אני יכול להתקרב לשגיאה אפס, אני יכול לקבל שגיאה קטנה כרצוני. אז זה כמה מילים פשוטות על תהליכים שניתנים לחיזוי מושלם. ועכשיו אני מגיע לנושא העיקרי שלנו היום, וזה הנושא של פירוק וולד. אם האלה, מה שנקרא בתרגול תהליכים מוגבלי סרט, זה בעצם תהליכים שהם מתקדמים לא, לא, לא. אני אגיע עכשיו כשאני אציג את פירוק וולד, אז יהיה ברור מה זה תהליך PI. תהליך PI, פיורלי אינדטרמיניסטיק, בספר של פורט, זה יותר קשור הגדרה של תהליך רגולרי
בספר של פפוליס. אני אשתדל להיצמד למינוח בפפוליס כדי למנוע כמה שאפשר בלבול. הם קוראים לתהליכים רגולריים דברים שונים. אבל אחרי שאני אציג את פירוק וולד, אז אני אוכל לתת את התמונה. סליחה? אל תשתמש בלוח ארבע. לא? ארבע שלוש. עם ערכים, אני לא להשתמש. אז מה זה, על מה אנחנו מדברים בהקשר של פירוק וולד? עד עכשיו ראינו שני סוגים של תהליכים סטציונריים. תהליכים רגולריים מצד אחד, שניתנים להצגה כרעש לבן, שעבר דרך מסנן מינימום פאזה וכו'. ומה שדיברנו עכשיו, תהליכים שניתנים לחיזוי מושלם. מה אפשר להגיד על תהליך סטציונרי כללי שהוא לא ניתן לחיזוי מושלם? איך אפשר לייצג אותו ברוח הייצוג של תהליך רגולרי במונחים של תהליך החידוש שלו וכדומה? על השאלה הזאת בדיוק עונה המשפט אני הולך להציג עכשיו, משפט הפירוק של וולד. הוא אומר את הדבר הבא. תהליך אקראי סטציונרי במובן הרחב, X של N, שאינו ניתן לחיזוי מושלם, המקיים R של 0 קטן מאינסוף, יש לו אספקט סופי, אחרת זה לא כל כך מעניין, ניתן לייצוג באופן הבא. X של N ניתן לייצוג כסכום של תהליך YN ועוד תהליך של ZN, כאשר YN זה תגובה של מסנן סיבתי לתהליך החידוש של X של N, U של N, תהליך החידוש של X של N, כלומר, אות השגיאה של חזאי ליניארי אופטימלי, אות השגיאה של חזאי ליניארי אופטימלי, לא תהליך החידוש במובן הצר יותר של תהליך רגולרי. סדרת הבטות יש לה אנרגיה סופית, בטא של 0 שווה 1, ו-Z של N, תהליך הניתן לחיזוי מושלם, אני מעכשיו ואילך אשתמש בראשי התיבות נלחם או נלחם או איך שאתם רוצים, או נותנים למלחמה בעירה. ועוד דבר חשוב, Y של N ו-Z של N הם תהליכים חסרי קורלציה ביניהם.
התוחלת של YN כפול ZM שווה ל-0 לכל N ו-N. זאת אומרת, לא רק באותו זמן, אלא בכל הזמנים. אז זהו. פה צריך להיזהר. זה כמעט, מה שנאמר פה זה ש... מה בעצם הטענה? הטענה, יש לי תהליך כללי, אני יכול לחשוב עליו כסכום של תהליך שנראה כמו תהליך רגולרי, ועוד תהליך שניתן לחיזוי מושלם, שני הסוגים של התהליכים שהכרנו עכשיו, ושהם חסרי קורלציה אחד עם השני. עכשיו, זה, למה אני אומר זה כמעט תהליך רגולרי, במובן שהכרנו? מסיבה אחת פשוטה, והיא שאין לגבי המסנן שיוצר את Y של N מתוך תהליך החידוש, אין דרישה לגבי המסנן ההופכי. כן? בניגוד להגדרה של תהליך רגולרי, שדרשנו שגם H וגם ההופכי שלו יהיו בסדר, פה אני לא דורש את זה. זה לא בהכרח נכון. לבטא יש אנרגיה סופית, אנחנו גם נראה בהמשך של המסנן בטא של Z אין אפסים מחוץ למעגל היחידה. אני לא כולל את זה עכשיו במשפט, אבל אנחנו נראה את זה. אבל אני לא יודע להגיד שום דבר על ההופכי שלו. זאת אומרת, למשל, יכולים להיות לו אפסים על מעגל היחידה, ואז יש בעיה עם ההופכי. זה בהחלט ייתכן. אז הייתי קורא לזה תהליך רגולרי במובן החלש, אם כי אין מושג פורמלי כזה. אוקיי? אז אם נתעלם מהדרישות על ההופכי, אז יש פה בהחלט ייצוג של תהליך כללי, כסכום של שני תהליכים חסרי קורלציה, שאחד רגולרי ואחד ניתן לחיזוי מושלם. למה זה משפט חשוב? משום שאנחנו כבר יודעים איך לטפל בשני הסוגי התהליכים האלה, רגולרי מצד אחד, כן, אנחנו יודעים למשל איך לעשות חיזוי ליניארי אופטימלי לתהליך רגולרי, אנחנו גם אחר כך נראה שאנחנו יודעים לעשות לו סינון סיבתי אופטימלי, מסנן ווינר סיבתי, ואת הטיפול בתהליך שניתן לחיזוי מושלם הוא בדרך כלל די טריוויאלי, כי אפשר מתוך העבר שלו לראות הכל. ואז, ובגלל חוסר הקורלציה, למעשה, כשיש לנו תהליך כללי, הבעיה מתפרקת לשתי בעיות, ושאפשר לטפל בכל אחד בנפרד. זה בעצם החשיבות של המשפט הזה. כן. אתה רואה שהמסנה הופכי לא מתקיימת? מה? כשהגדרנו תהליך רגולרי, אז דרשנו שגם המסנן ההופכי יהיה סיבתי ועם אנרגיה סופית. פה אני לא דורש את זה. אבל אם אתה דורש על המסנן ש-HZ, הם מתארים לאפסים מחוץ למעגל היחידה. בהכרח גם ל-G של Z לא יוצא. לא, אני, כל מה שאמרתי זה שאנחנו נראה שלמסנן בטא של Z, התמרת Z של סדרת הבטאות, אין אפסים מחוץ למעגל היחידה. זה כל מה שאמרתי. יכולים להיות לו אפסים מחוץ, אין לו אפסים מחוץ למעגל היחידה ממש, יכולים להיות לו אפסים על מעגל היחידה. זה לא פוגע גם ב-H של Z, שיהיה לו מכתבים על מעגל היחידה? אז לכן אני אומר, יש בעיה עם המסנן ההופכי. אז גם עם המסנן הישיר יש בעיה. למה? מסנן שיש לו רק אפסים על מעגל היחידה ויש לו אנרגיה סופית, מה הבעיה איתו? אין שום בעיה. טוב. אז מה שאני הולך לעשות עכשיו זה להוכיח את המשפט הזה. אז קודם כל, טוב, זה לא חלק מההוכחה, אבל אנחנו אמרנו כבר ש... והשיקולים שבאמצעותם השתמשנו היו כלליים, הם היו נכונים לאו דווקא לתהליכים רגולריים. תהליך החידוש, סדרת השגיאות של חזאי ליניארי אופטימלי, היא רעש לבן. כן? זה נובע, אמרנו, זה נובע מעיקרון האורתוגונליות. אם אני לוקח את U של N לעומת U של N מינוס M, אז U של N הוא הרי אורתוגונלי לכל המדידות מן העבר. כי הוא, זה שגיאת חיזוי שמבוססת על מדידות מן העבר. U של N מינוס M זה צירוף ליניארי מסוים של מדידות מן העבר.
ולכן U של N אורתוגונלי ל-U של N מינוס M, כלומר, סדרת האוטו-קורלציה מתאפסת חוץ מאשר בראשית, בראשית זה הווריאנט של התהליך. אז זה לא, אני לא אומר את זה פה בהוכחה, אבל זה ברור ש-U של N, אנחנו נשתמש בזה בהמשך, ש-U של N הוא רעש לבן. אז זה רק הערה בסוגריים. כעת, מה אני יכול להגיד על סדרת הבטות? סליחה, לפני שאני אומר משהו על סדרת הבטות, אני אקרא לילד בשמו בנוגע ל-Y של N. Y של N, איך אני אפיק את Y של N? ראשית כל, U של N, אמרנו, תהליך החידוש, כלומר, אני בונה חזאי ליניארי אופטימלי ל-X של N, ו-U של N יהיה סדרת השגיאות. כעת, מה שאני אעשה, Y של N, אני אגדיר אותו בתור המשערך הליניארי האופטימלי של X של N מתוך U של N, U של N מינוס 1 וכולי, אל תוך העבר. אז שוב, הרצפט הוא כזה, אני לוקח את התהליך המקורי X של N, בוננו בדרך לא דרך חזאי ליניארי אופטימלי, מפיק ממנו את סדרת השגיאות U של N, עכשיו קיבלתי תהליך חדש U של N, ואני שואל את עצמי, מה המשערך האופטימלי של התהליך המקורי הנתון X של N, לא מתוך העבר של עצמו עכשיו, אלא מתוך סדרת השגיאות שהפקתי. אז כשהתהליך היה רגולרי, אז Y של N היה שווה ל-X של N, כן? כי יכולתי ללכת קדימה ואחורה. האינפורמציה שהייתה בעבר של U הייתה זהה לאינפורמציה שהייתה בעבר של X. לא הפסדתי שום דבר במעבר מהעבר של X לעבר של U. ואז לא הייתה שום בעיה. כשהתהליך הוא לאו דווקא רגולרי, אז זה לא בהכרח נכון. ועכשיו אני שואל את עצמי, אני מגדיר את Y של N להיות המשערך הליניארי האופטימלי של X של N מתוך ההווה והעבר של U של N. למה אני מגדיר? פשוט כי באמצעות הגדרה כזאת אני אוכל להוכיח את המשפט. אז מה אני יכול להגיד? אני יכול להגיד אנחנו נראה שבאמצעות ההגדרה הזאת מתקיימות גם שאר התכונות. Z של N, שזה בעצם אות ההפרש, X של N פחות Y של N, יהיה אורתוגונלי ל-Y של N, הוא יהיה ניתן לחיזוי מושלם וכדומה. זה בעצם מה שהמשפט אומר. אז אם אני מגדיר את Y של N בתור החזאי הליניארי האופטימלי, כלומר הצירוף הליניארי של ה-U'ים ממקדמים בטות, K שווה ל-0 עד אינסוף, הנה X של N, הנה Y של N. אז אם זה חזאי ליניארי אופטימלי, משערך ליניארי אופטימלי, הוא צריך להיות אורתוגונלי למדידות. נכון? זה צריך להיות 0. המדידות של המשערך הזה זה ה-U'ים השונים. זה צריך להיות שווה ל-0 לכל M גדול שווה ל-0. מצד שני, למה זה שווה? זה שווה, יש לנו פה התוחלת של X כפול U N מינוס M, זה הקרוס קורלציה בין X ל-U בנקודה M, ואנחנו יודעים, אמרנו ש-U של N הוא רעש לבן, אז שגיאת הקורלציה היא דלטה של K מינוס M, אז מכל הסכום האינסופי נשאר רק בטא של M כפול מה? כפול סיגמה U בריבוע. כן. אבל מה שהסברתי לפני כמה דקות זה שהשיקולים שהנחו אותנו לא היו רגישים להנחה של הרגולריות. הם נבעו מעיקרון האורתוגונליות. מה שהסברתי לפני
כמה שניות, ש-U של... אם אתה לוקח את התוחלת של U של N כפול U של N מינוס M, אז U של N הוא אורתוגונלי לכל ה-X'ים מהעבר, ו-U של N מינוס M הוא צירוף ליניארי של מדידות מהעבר. ולכן הוא אורתוגונלי גם ל-U של N מינוס M. אין פה שום דבר שקשור לרגולריות, יש פה רק שימוש בעיקרון האורתוגונליות. אוקיי? זה שיקול שכבר השתמשנו בו, הוא לא היה רגיש להנחת הרגולריות. אז אנחנו, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים שבטא של N, הנה יש לי כבר נוסחה לבטא של M. בטא של M זה הקרוס קורלציה בין X ל-U בנקודה M, לחלק לסיגמה U בריבוע. עכשיו, מה אני טוען? אני טוען שני דברים. יש שתי טענות לגבי סדרת הבטות. טענה הראשונה שלסדרת הבטות יש אנרגיה סופית. טענה שנייה שבטא של 0 שווה 1. אז בואו נראה את זה. אז ראשית כל אנחנו הנחנו, נראה קודם כל שלסדרת הבטות יש אנרגיה סופית. הנחנו שהווריאנס של ה... תהליך הוא סופי. כן, התוחלת של x בריבוע n, שזה r של 0, rx של 0, rxx של 0. עכשיו, הווריאנס של x, ממה בנוי x? x הוא הרי x בנוי משני, אם אני מגדיר את x של n בתור משערך של xn על סמך איזשהן מדידות, ה-u'ים, ועוד z של n, שכרגע מבחינתי הוא רק שגיאה של חיזוי, זה ההפרש, אז x של n, סליחה, y של n, הוא ההיטל של x של n על איזשהו מרחב, כן? בפרט אני יודע, היות ו-YN ו-ZN הם אורתוגונליים, כן? שגיאת השיערוך היא אורתוגונלית למשערך, שהוא הוא צירוף ליניארי של מדידות מן העבר. אם אני לוקח, מה זה פעולה של שיערוך? פעולה של שיערוך זה פעולה של הטלה. כן, אני לוקח, אתם זוכרים את הציור הזה, שאני לוקח וקטור ומטיל אותו על איזשהו מרחב. אז הנורמה של ההיטל ועוד הנורמה של השגיאה זה הנורמה של הוקטור המקורי, כי יש אורתוגונליות בין השניים. כן, כל משערך הוא היטל של הוקטור הרצוי, של התהליך הרצוי, על איזשהו תת מרחב. ולכן הנורמה שלו היא יותר קטנה. אוקיי? זה נובע ישירות מעיקרון האורתוגונליות. ולכן, התוחלת של x בריבוע n גדולה מהתוחלת של y בריבוע n, כי y הוא ההיטל. אבל התוחלת של y בריבוע n, מה זה y בריבוע, מה זה y של n? y של n זה תגובה של מסנן עם סדרת מקדמים בטות, עם סדרת מקדמים בטא i, לרעש לבן. ולכן זה סיגמה U בריבוע כפול האנרגיה של המסנן הזה. כעת, אנחנו שסיגמה U בריבוע הוא חיובי. אנחנו, על פי המשפט, המשפט מדבר על תהליכים שאינם ניתנים לחיזוי מושלם. כלומר, סיגמה U בריבוע שלהם הוא חיובי. ולכן, אם סיגמה U בריבוע הוא חיובי והמכפלה של סיגמה U בריבוע באנרגיית המסנן היא סופית, אז נובע מכאן שהאנרגיה של המסנן היא סופית. אז אני חוזר שוב על השיקולים. Y של N הוא היטל של X של N על משהו, ולכן האנרגיה שלו רק יכולה להיות קטנה יותר. והוא בעצמו פרופורציונלי לאנרגיה של סדרת הבטות,
היות שווריאנס תהליך החידוש הוא על פי ההנחה של המשפט חיובי, תהליך לא ניתן לחיזוי מושלם, אז סדרת הבטות היא עם אנרגיה סופית. טענו גם שבטא של 0 שווה 1, זה יהיה חשוב בהמשך. בואו נראה את זה. אז בטא של 0 היא על פי הנוסחה שלנו, זה RXU של 0, לחלק לסיגמה U בריבוע. כלומר, זו התוחלת של U של N, X של N, חלקי סיגמה U בריבוע. עכשיו, מה זה X של N? שוב, X של N זה X כובע של N בהינתן N מינוס 1, ועוד U של N. נכון? ככה מוגדר U של N בעצם, בתור השגיאה. עכשיו, U של N אורתוגונלי ל-X כובע של N בהינתן N מינוס 1, כי X כובע של N בהינתן N מינוס 1 הוא צירוף ליניארי של מדידות מהעבר, ו-U של N אורתוגונלי לכל אחת מהן. אז לכן U של N, התרומה של הקורלציה הראשונה היא 0, ונשאר התוחלת של U בריבוע N, חלקי סיגמה U בריבוע, אבל התוחלת של U בריבוע N זה בדיוק סיגמה U בריבוע, ולכן זה שווה 1. אז שוב, זה שימוש בעיקרון האורתוגונליות, כן. שוב, על פי עיקרון האורתוגונליות, U של N אורתוגונלי לכל המדידות מהעבר, Xn מינוס 1, Xn מינוס 2 וכן הלאה. X כובע של N הוא צירוף ליניארי שלהם, ולכן הוא אורתוגונלי גם. אבל איך ניתן את הפירוק ש-Xn שווה לדבר הזה? התהליך הוא לא רגולרי. זה ההגדרה של U של N. אמרנו ש-U של N הוא סיגנל השגיאה של החיזוי הליניארי האופטימלי. מה משותף לחידוש? לא דבר סיגנל השגיאה? לא. אני מגדיר את U של N, U של N זה אות שגיאת החיזוי הליניארי האופטימלי. אוקיי? לא. אנחנו כבר לא מדברים על תהליכים רגולריים. תהליך החידוש, שהגדרנו תהליך חידוש כמו שהגדרנו, זו הייתה הגדרה שהיא ספציפית לתהליך רגולרי, ואחר כך הצדקנו את השם תהליך חידוש. כי ראינו שהתהליך הזה גם מתקבל כאות הכניסה, רעש לבן שמזין מסנן מינימום פאזה וכדומה. עכשיו, בהקשר היותר כללי, זה כבר לא בהכרח נכון. במקרה של תהליך רגולרי, שני הדברים מתלכדים. במקרה של תהליך לאו דווקא רגולרי, זה לא בהכרח נכון, אבל השם תהליך חידוש נצמד למונח של אות השגיאה בחיזוי ליניארי אופטימלי. אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת, שלא יהיה פה עירוב מושגים. אז על פי הגדרה, X של N שווה למשערך שלו ועוד השגיאה, כי השגיאה מוגדרת בתור ההפרש. אז זה לגבי הבטות. עכשיו אנחנו מסתכלים על אז בנינו את התהליך Y, זה בעצם עניין של הגדרה, ככה הגדרנו את Y, וכדי להוכיח את המשפט בעצם הטענה תהיה מה אנחנו יכולים להגיד. אנחנו עכשיו מגדירים את Z בתור ההפרש X מינוס Y, ובעצם נוכיח את המשפט אם נוכיח שני דברים. א', ש-Z של N אכן חסר קורלציה עם Y של N בכל זוגות הזמנים, זה דבר אחד. דבר שני, שנוכיח שהוא ניתן לחיזוי מדויק, מתוך העבר של עצמו. אז בואו נראה את העניין הראשון, הנושא של הקורלציות. היות ש-Z של N
הינה שגיאת השיערוך של X של N מתוך U של N מינוס K, K גדול שווה 0. נכון? אם Y היה המשערך של X מתוך U של N והעבר שלו, אז Z של N הוא שגיאת השיערוך הזאת. אז Z של N הוא שגיאת השיערוך של X מתוך U של N בהווה ובעבר. אזי, על פי עיקרון האורתוגונליות, Z של N אורתוגונלי, חסר קורלציה, עם U של N מינוס K, לכל K גדול שווה לאפס. אז הוכחתי בעצם חצי מהעניין, הוכחתי ש-Z של N אורתוגונלי להווה ולעבר של U. אם אני עכשיו הוכיח שהוא אורתוגונלי גם לעתיד של U, אז יהיה אורתוגונליות בין Z ו-U בכל הזמנים, והיות ש-Y נבנה מתוך U, Y הוא צירופים ליניאריים של, של U, אז Y ו-Z גם כן יהיו חסרי קורלציה. כעת, הואיל ו-U של N הינו סיגנל שגיאת החיזוי של X של N מתוך עברו, אזי הוא אורתוגונלי לכל xn מינוס k, k גדול שווה 1. ולכן גם לכל צירוף ליניארי של xn מינוס k, k גדול שווה 1. בפרט לצירוף הליניארי שיוצר את Z של N מינוס K. K גדול שווה 1. הרי מה זה Zn מינוס K? Zn מינוס K זה Xn מינוס K פחות Y של N מינוס K. ו-Y של N מינוס K בנוי מ-U של N מינוס K, וה-U'ים הם בעצמם צירופים ליניאריים של ה-X'ים. אז מה שרשום פה זה בסופו של דבר איזשהו צירוף ליניארי של X ושל של X של N ושל העבר שלו. ולכן U של N אורתוגונלי ל-Z של N מינוס K. אז מה הראינו? הראינו ש-Z של N אורתוגונלי, הנה פה, Z מופיע בזמן יותר מאוחר מאשר U, או באותו זמן, ופה זה הפוך. כן, אז הראינו אורתוגונליות בין U'ים ו-Z'ים בכל הזמנים, בכל זוגות הזמנים. אז התהליכים U של N ו-Z של N הם חסרי קורלציה. אוקיי? לגמרי. ולכן בסך הכל U של N אורתוגונלי ל-Z של M לכל N ו-M, ולכן גם Y של N אורתוגונלי ל-Z של M לכל N ו-M. כן, הרי ה-Y'ים הם בסך הכל בנויים מצירופים ליניאריים של ה-U'ים. אז אם ה-U חסר קורלציה ל-Z, אז גם ה-Y צריך להיות חסר קורלציה ל-Z.
אז הוכחנו חוסר קורלציה. מה נשאר? נשאר עוד דבר אחד להוכיח. נשאר להוכיח שאת Z של N ניתן לחזות מתוך העבר של עצמו עם שגיאה 0. אז זה נעשה אולי אחרי הפסקה.